הצלחנו לגנוב לווקה אחד. הנה, יש לנו 3 לווקה. בוא נראה מה עוד יש. יש למישהו כאן לבובו. צריך לבובו. זה פרה מסכנה וחמודה כמו לווקה. חמודה הפרה הזאת. בוא נזמין אותה לחברים. זה מתוקה. כזאת חמודה, אני הולך לה. מה יש כאן עוד? יש למישהו כאן משהו טוב? מנסים לגנוב לי. אתה לא? הוא נשאר לי בבית. שיצא לי מהבית. אני לא מוכנה שיגנוב לי. לא לבקה. כלום. שום לבקה. שום. הנה הפרה המשכנה הזאת. חמודה. יש לה 2 קומות. 3, 2. יש לה בקומה השנייה. כלום. היא נותנת לנו משהו. איזה חמודה. איזה מותק. מסכימה את זה. כזאת חמודה. אני לא יכולה. היא מותק. זה על הבובונת, זהו, לא ראיתי. טוב. סימוני. מה? היי. לא, הוא מנסה לגנוב לי. לא, אתה לא. אולי אני אתן לה לבקה. פרה חמודה לבקה אחד לבקה. אחד. אפשר להיות לבקה. כזאת מותק חמודה. יביבה. מותק. פשוט מותק. וואו. חשבתי שיש כאן עוד לבקה. אם היה עוד לבקה, הייתי בטוח נותנת לה אחד. מה היה לבקה? הייתי נותנת לה. פשוט נותנת לה. קופצת איתי. עוף לי מהבית, אסור לך. אוקיי, אני אתן לו לתת ואז היא תרביץ לו פשוט. יש כאן עוד מישהו? לא, אז היא רוצה ממני משהו. אני רשום לו כן. אוקיי, הם גונבים לי.